אז מה קורה חברים? כאן איתמר בברול סטארס צ'יטים 4. לי הרבה חברות, פה להסמין חברים, צריך לפחות להסמין. טוב, אני לא אסמין חברים, מה תהל? סליחה, זה היה בטעות. יצא לי. אני לא עושה משחק. תקשיבו, אני לא טוב עם כל הדמויות האלה, אני בסדר איתם. אופה, יש פה עוד דרכו שאני עדיף לחכות אותי. טוב, פייפר הזה די גרוע, את האמת. אוקיי, אז ברחתי אותך גם. תשים אותי. אוקיי, יותר לא הולך לתפקף אותי פה. לא זכר. לא! טוב, אני מת. אני אפצה איתי. אופה, הרלת קרואו. טוב, הרגו אותי כי המגן לא שרד לי. 15 גביעים. בסדר. אני אעצור את זה כי אני קונה פשוט כסף. שימו לב לכסף שיש לי עכשיו. סליחה רגע. טוב, רגע, שנייה חכו. טוב, לא משנה, תסתכלו על הכסף. אוקיי, שימו לב לכמות כסף עכשיו, והוצאתי טיפת ג'יימס. יאללה, אנחנו מתחילים משחק. צ'רלי. בלה איש הלך, דו, קפה הלך, בלה What happened? מה זה הספראוט הפרו הזה? מי אתם הפרועים האלה? לעשות את הטריק? לא, אבל בטופ 4, בטופים שאנשים מעניינים אותך. לא עכשיו. אוקיי, עכשיו עברתי. לפני פה. מה אתה רוצה? לפני פה. שמעתי אותה גם. מה? מה זה היה? שניהם עליי, זה לא יפה. בשיט. אחי, זה לא יפה. הנה, עוד פעם אמרתי זה. לא, זה לא אותו אמרתי, זה סתם אותו סקין מכוער. תגיבו אם הסקין הזה מכוער. מה אתה רוצה? אתה גרוע והכל זה, אתה גרוע, אז אתה קראת להם. סתם קראת להם. לא מעצבן אותי מאוד. מצוין, אתה עושה לי עכשיו את הספרי שלך. under the sun.
יש תומש 753. טדה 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 טדה. פיצילה. זה כאילו פייר. הייתי צריך ללכת לזונה. בוא נקווה שיהיה איתי מיקו. טוב, בוא נשחק עם מיקו. זה סקין הכי טוב. מישהו מבין את השפה שלו? טוב. איך אני מבטל אותך? טוב, שחק עם מיקו. למרות שעם מיקו הוא כבר לא, פרנק, שכחתי להחליף מזון. כל כמה אני מדברים. וואי, אחי. שם לי את הגדג'ט השני, הגדג'ט לא טוב. טוב, עזרו את החבר שלי. אני קופץ עליו. ג'יימס. טוב, פר. אחי, היא מחזירה למי שנקם בה. לא, אל תמותי לי עכשיו. כל אחד. בסדר, אנחנו נחדש את אוקיי, אני קופץ עליו, אל תדאגי. לא. אוקיי, לא, ניסיתי להעיט אותו, אבל אנחנו ניצחנו את זה, ויופי, כל הכבוד. אנחנו עולים 120. תסתכלו מה קרה לי עם ליאון. כן. תגידו את זה. תגיבו בתגובות אשטג גרוע עם ליאון. הייתי איתו דרגה 34, 15 גביעים מלעלות ל-35. נראה לי. וואי, הוא היה לבד, לא ידעתי זה. אוקיי. תברח. טוב שלנו. לא שמו לב. צ'ק. וואי, חשבתי שיש פה בואו. יש פה אף הוא 0 HP, נו תהרגו אותו. למה לא יבל? אומייגאד, אחי, הוא פשוט עזב אותו. אוקיי, בסדר. טוב, הרגו אותי. לא הייתי יכול באמת לשרוד את זה. הייתי 70 ומכובד. זה הכי רביעי שהיה לי עד עכשיו. טוב.
עוד פעם זה יצא לי. יש לי פה איזה משהו, אולי בטעות משהו שאני עושה. טוב, אנחנו נעשה פתיחת ביצים, כי אני יודע לפתוח ביצים ורק אני. אחי, לאיפה ביצים נעלמו. טוב, משחק אחרון. Watch out, here I come. Cheater! היי, מה קורה? חזיר. מגניב, למה יכול לעשות ציור את זה? סתם מבספס את היריות שלי. לא! מה אני סתם יורה? אני רוצה לשים סיכות וזה יורה לי. איי. כן, אני רואה שלא פועל לך. יש לך חבר רוסים. יאללה, רק 35 עם קולט. אני חייב לעקוף אותו. סתם נראה לכם. טוב, אני הולך לעשות מסע. מתחיל מהיום. זה משחק אחרון לסרטון כאילו. אבל אני מנסה לעקוף את הבן אדם הזה עם קולט. למרות שאני גרוע עם קולט ואני... ואל תגיבו לי בתגובות למה אני אומר קולט ולא קולט. ככה אני רגיל וככה אומרים. ביי. מה אחי? הנה. שקט לכולם. אני הקולט הכי טוב בעיירה. שודד לכם. מי אתה חושב שאתה יכול? פוטושופ. מה זה פוטושופ? אין לי שמץ. אבל זה משהו עם שופ, זה אומר שזה משהו עם חנויות. אבל אין לי שמץ. Facevo tu da sole, per l'estate e senti la fistia, più che benilo, io ta farà rira nella città. Bello, ma si ma vede il menu, chissà gente, però, im lo pagatalo, tifga, però, ma si ma vede il menu. Gente, aqui po, passarinho. לא, עליי. למה עליי? טוב. יאללה ביי.